בוקר טוב. אני יוצא עכשיו לביקור חשוב באירופה. אני אפגש עם שלושה מנהיגים, ועלה שם שני נושאים, איראן ואיראן. קודם כל, הצורך להמשיך את הלחץ על איראן נגד תוכנית הגרעין שלה. אני מאמין שצריך להעצים את הלחץ הזה. ייתכן שבעניין הזה אין הסכמה מלאה כרגע, אבל דעתי לאורך זמן תתגבש הבנה כזאת. הנושא השני הוא בלימת התוקפנות של איראן באזור, ומיוחד הניסיונות שלה להתבסס צבאית נגדנו בסוריה ולתקוף אותנו משם. בעניין הזה אני מקווה לגבש מדיניות מוסכמת. זו פגישה עם שלושה מנהיגים חשובים מאוד באירופה. אני חושב שזה דבר טוב שיש לי קשר אישי מאוד קרוב ומאוד טוב איתם. זה דבר חשוב למדינת ישראל. מעבר לכך גם נציין 70 שנה ליחסי ידידות ישראל וצרפת בהרבה מאוד תחומים, בתרבות, במסחר, בתיירות וכמובן גם בחדשנות. שעל כך נעשה אירוע מיוחד שלי עם הנשיא מקרון. אני מודה לכם. תודה רבה. שלום. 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 ש